אולם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של המוסריות של צה"ל, צבא הגנה לישראל, מוסרי או לא מוסרי, מאשימים את צה"ל שהוא לא מוסרי, שהוא עושה פשעים נגד האנושות, וצה"ל אומר מה זאת אומרת, אנחנו הצבא הכי מוסרי בעולם וכולי וכולי, וכל שאר הוויכוח, הוויכוח ידוע. וכמובן שהדבר האחרון שמעניין אותי לפחות זה אם צה"ל מוסרי או לא. מוסרי או לא מוסרי, מה זה משנה? ובעצם אני רוצה לדבר על השכל שיש מאחורי הוויכוח האם צה"ל הוא מוסרי או לא. ולצורך העניין, נהיה מוכנים לתת את הקרדיט לצה"ל שהוא הצבא הכי מוסרי בעולם. נצא מנקודת הנחה לצורך הדיון שצה"ל הוא הכי מוסרי בעולם. ובעצם השאלה הנשאלת היא, בהנחה שבאמת צה"ל הוא הצבא הכי מוסרי בעולם, הצבא של מדינת ישראל הוא הכי מוסרי בעולם, אז למה בעצם כל כך שונאים אותנו ואומרים שאנחנו לא מוסריים, ושצה"ל לא מוסרי, ושעושה פשעים וכו' וכו'. וזה נכון שפה ושם גם צה"ל אולי עושה פשעים כאלה ואחרים, אבל אף על פי כן, המסה העיקרית, צה"ל כצה"ל, זה צבא מאוד מוסרי. הוא מוכן אפילו למות, להיפצע רק כדי לא לפגוע בילדים חפים מפשע. אז למה בעצם מאשימים כל כך את אותנו, את הצבא המוסרי הזה? למה מאשימים אותנו בפשעים? והתשובה לשאלה הזאת שהיא כבר התבהרה בעבר, ואנחנו נבהיר אותה עוד פעם, אחר כך נסביר כמובן את הנמשל של הדבר, יותר פשוטה מאשר נדמה. ברגע שאתה מתפשר קצת, רוצים שתתפשר על הכל. אם אתה נלחם באויב, ואתה אומר, האדם הזה הוא אויב, אז מבחינתך, גם, אני מדבר על קו החשיבה הכללי, אז מבחינתך, גם אם אותו אויב נמצא סביבו עם ילדיו ומשפחתו וכו' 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 וכו', קודם כל אתה ואחר כך הוא. למה? כי זאת חשיבה הישרדותית בסיסית. חשיבה הישרדותית בסיסית, האדם בסופו של דבר הוא סוג של חיה. עכשיו זה נכון שהחכמולוגים יגידו, מה? אנחנו לא חיה, אנחנו לא חיות. בסדר, אתה לא חיה, הלוואי שתהיה מוסרי כמו חיה. חיה אף פעם לא תתקוף אותך אם היא לא צריכה לתקוף אותך סתם. חיה לא תוקפת סתם, היא תתקוף אותך או שהיא צריכה מזון, או שהיא מרגישה שאתה מאיים עליה. הלוואי שבני האדם היו מוסריים כמו החיות. הדתיים לדוגמה אומרים שמישהו שאוכל מאכלות אסורות הוא נהיה אכזרי כמו חיות, זה לא נכון. הלוואי שבני האדם היו רחמניים כמו החיות. החיות לא עושות שום דבר רע, אלא אם כן הכריחו אותם לעשות רע. והאנשים החוכמולוגים מתחכמים ואומרים, אנחנו לא חיות. אוקיי, אתה לא חיות ולכן אתה סובל יותר מאשר חיות, כי אתה טיפש. החיות, אם עכשיו הן מנסות לטרוף, אז נכון שהן מתמקדות במטרה שלהן, אבל כאשר יש לך מטרה הישרדותית, כל האמצעים מקדשים את המטרה. אם המטרה שלך היא באמת לשרוד, אז כל האמצעים מקדשים את המטרה. מה זה אומר בפועל? זה אומר בפועל שאם לדוגמה עומד מחבל נגיד, ויורה עליך, ומאחורי מי מסתתר המחבל? המחבל מסתתר מאחורי חבורת ילדים. אז מה עושה צה"ל, הצבא הנאור ביותר בעולם, הצבא הרחמן ביותר בעולם, מה הוא עושה? או לפחות מה הוא אומר שהוא עושה? הוא אומר, לא, אנחנו לא נראה במחבל הזה, למה? הוא נמצא עם ילדים, הוא נמצא עם אנשים חפים מפשע. ואז מה הוא עושה? ואז, בדיוק מה ששמעתי לאחרונה, הוא אפילו, או שהוא מבטר, או שהוא בורח, או שהוא אפילו מופיל אסטרטגיה של חילוץ בני ערובה, או כל מיני אסטרטגיות כאלה ואחרות. עכשיו, אם צה"ל היה פועל לפי האינסטינקט האנושי הטבעי, כמו נגיד חיה, נגיד שעכשיו אריה תוקפים אותו, או יש לו איזה מטרה לכבוש איזה משהו, אז זה לא משנה אם יש בדרך ילד או ילדים או חפים פשע, זה לא משנה, המטרה מקדשת את האמצעים. אם אתה אומר שאותו איש חמאס הוא האויב שלך, והוא באופן מודע לוקח ילדים או נשים או זה ומתחבא מאחוריהם, מה שאתה צריך לעשות זה להגיד הוא האויב שלי ולפגוע בו, ומה שיהיה, מה זה נדחה מה יהיה, ואם ימותו חפים מפשע, שימותו חפים מפשע. מי הרג את אותם חפים מפשע? את אותם חפים מפשע הרג אותו מחבל שלקח אותם כבני ערובה. אם מחבל לוקח ילד קטן, עומד מאחוריו ויורה בך, מה שאתה צריך לעשות זה לראות בדרך המהירה ביותר, היעילה ביותר, באותו מחבל ולחסן אותו בכמה שפחות נפגעים. אבל אם אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה לפגוע בילד, לא רוצה לפגוע בילד, ואתה בעצם לוקח על עצמך אחריות שהיא לא שלך, אז בעצם מה שזה גורם, שמפילים עליך אחריות
גם על מה שאתה לא באמת אחראי לו. זאת אומרת שגם אם עכשיו אותו מחבל יהרוג איזה ילד, יאשים אותך להגיד אותה הרגת את הילד. למה? כי אתה, כי אותו צהל, המוסריות שלו, האובר מוסריות שלו, הפשרנות, הדופרצופיות של המדיניות, היא זו שבעצם גורמת לכך שיאשים אותך בחוסר מוסריות. כאשר אתה פורץ לבית של מישהו, כאשר אתה פורץ לבית של מישהו שהבית הזה הוא לא שלך, אתה פורץ לבית של השני, אז יש לך איסורי מצפון. עכשיו, כאשר יש לך איסורי מצפון, אז אתה לא תפגע בחפים מפשע, כן? לדוגמה, נגיד פורץ, נגיד הוא פורץ לגנוב, אוקיי? ואם פתאום הוא רואה שיש שם ילדים וזה, אז הוא לא יפגע, הוא לא בא לרצוח, הוא בא רק לגנוב. למה? כי אין לו לגיטימציה לפעולה שהוא עושה. עכשיו, אבל אם לעומת זאת אתה עכשיו מישהו תוקף אותך והוא האויב שלך והוא מנסה להשמיד אותך וכו' וכו' וכו', אז אל תיקח על עצמך את האחריות שהיא לא אחריות שלך. ברגע שאתה מתפשר קצת כחוט השערה, ברגע שאתה צריך לעשות משהו ואתה נסוג לאחור טיפה כחוט השערה, טיפה הולך אחורה, אתה בעצם משדר אין לי לגיטימציה למה שאני עושה. כי כל צבא אחר בעולם, כי היהודים חושבים שהם חוכמולוגים גדולים, מה קורה? משאירים את צהל שאין לו לגיטימציה, שצהל עושה דברים לא מוסרים, מה צהל אומר רגע? אבל כל הצבאות בעולם מתנהגים יותר גרוע מאיתנו ולא אומרים להם כלום. הסיבה שלכל צבא אחר בעולם לא אומרים כלום, זה כי כל שאר הצבאות בעולם לא מטומטמים ולא מטורפים ולא פסיכיים כמו היהודים. היהודים הם החיה, הם חושבים שהם העם הנבחר, כן? אבל לכן כבר סובלים אותם, לכן סובלים אותם אלפי שנים. הטמטום של היהודים זה שהם חושבים שהם צריכים להיות אור לגויים, שהם חושבים שהם צריכים להיות צדיקים יותר מהאפיפיור. כל צבא בעולם, ברגע שזה הוגדר, ברגע שהוא הוגדר, זה שטח האויב, ויש שם איזה אויב, אתה מחסל אותו, אתה לא בודק. אם יש שם נפגעים חפים מפשע או אין, עכשיו זה נכון שאתה לא מראש תלך להשמיד חפים מפשע, אבל אם, אבל לא הגיוני מה שלפעמים מספרים שחיילים הולכים להיפצע רק כדי שלא ייפצעו או שלא ירגו אנשים חפים מפשע. למה מה אכפת לך? זה בעיה שלך, אתה הבאת אותם לשם, זה לא נלך, אתה מכניס ברמקול, מי שיוצא יוצא, ואם אותו מחבל השאיר שם את הילדים שלו, אז הוא אחראי להרג שלהם. ואם אתה מעיז כחוט השערה להתפשר כחוט השערה כדי לא לפגוע בחפים מפשע, אז אחר כך גם כאשר תרצח את אותו מחבל או תערוק אותו או תחסל אותו, אל תתפלא אחר כך למה מאשימים אותך שהרקת חפים מפשע למרות שבכלל פגעת במחבלים. ברגע שאתה מתפשר קצת, אתה בעצם מאבד מהלגיטימציה שלך. הרעיון הוא שצריך להיצמד לאמת. השאלה היא מה האמת. אל תנסה להיות יותר צדיק מהאמת ואל תנסה להיות פחות צדיק מהאמת. אם האמת היא שאתה צריך לחסום את המשט לעזה לדוגמה, אם זאת, אם האמת שלך שצריך להכניס את המשט לעזה, תכניס אותו לעזה, תבטל את כל תבטל בכלל את הסגר. אבל אם האמת שלך היא שאתה לא צריך לבטל את המשט לעזה, אז למה אתה כמו מטומטם מתנהג בצורה כזאת סלחנית? למה כל כך סונים את מדינת ישראל? כי מדינת ישראל היא צבועה, והיא יורה לעצמה בראש. למה היא יורה לעצמה בראש? כתהליך, וכמובן שאני משאל הוא, שאסור לאדם להתפשר על שום דבר. יש לך אמת, תלך איתה עד הסוף. אל תבכה אחר כך למה אתה לא מצליח, כי אתה לא הולך עם הרעיונות שלך עד הסוף. קחו לדוגמה נגיד את סיפור המשט לעזה. מאשימים את ישראל שעושה מצור על עזה, אבל למה מאשימים את ישראל שעושה מצור על עזה? כי מדינת ישראל אחרי שהיה המשט על עזה, לעזה, המשט הטורקי, אחר כך בעצם הם הורידו את הסגר מעל עזה באופן חלקי, אמרו טוב, מעכשיו יהיה מותר גם להכין ציוד וכזה וכזה. מה זאת אומרת מעכשיו מותר להכין ציוד כזה וכזה? אם היית אומר אני לא משנה כלום, או אם הוא לא משנה כלום, אולי הוא אפילו מגביר את הסגר על עזה, אז עוד, או, יש לו כנראה סיבה טובה, לא משאירים אותך. ואם משאירים אותך, לפחות יש לך לגיטימציה להגיד זה האויבים שלי. אבל אם אחרי שעשו לך משט לעזה, בדיוק יום אחד אחרי זה, אתה אומר, טוב, מעכשיו יהיה מותר להכניס עוד דברים לעזה. עכשיו, זה לא משנה אם הסגר הזה הוא מוצדק או לא מוצדק. יכול להיות שבכלל צריך לקחת את מדינת ישראל ולתת אותה מתנה לפלסטינים, ואנחנו צריכים לקפוץ ראש לים. יכול להיות, זה לא הנושא השיחה. הרעיון הוא ברגע שאתה, אחרי המשט, אתה מתפשר, אתה אומר, טוב, אז אני מסיר את הסגר מעל עזה טיפה,
הפיטרוזיליה שנתת להכניס לאז אחרי המשט, היא הכתב אישום שלך על כך שאתה עושה סגר על עזה. כי אם אין סגר על עזה, למה נתת להכניס פיטרוזיליה? הרעיון הוא פשוט, ברגע שבן אדם עושה משהו והוא לא עושה אותו עד הסוף, זה הפתח לכל הכישלונות בעולם. כאשר אתה מנסה להיות מוסרי, כשאתה לא צריך להיות מוסרי, זה הסיבה שמשאים אותך שאתה לא מוסרי. אם אתה במלחמה, תהיה במלחמה. אתה רוצה לעשות עם האויב שלך הסכם שלום, אם המחבל מנסה לראות עליך, תביא לו סופגניות, תגיד לו אני מוכן להקריב את עצמי למען השלום, ותביא לו סופגניות ופיצוחים ותעשה איתו שלום. אבל לא ייתכן שהאדם מתפשר על העקרונות שלו. אם אתה מתחיל להתפשר, אתה מתחיל לזגזג, זה הסיבה שיורים לך בראש. כמו הסיפור עכשיו, נגיד עם סיפור ההקפאה. מצד אחד אמרו, בוא נעשה מחווה לפלסטינים, נעשה הקפאה. עכשיו, הפלסטינים בכלל לא ביקשו את זה. עכשיו, איזה טומטומים מה שקורה כאן בעניין? מה קורה בעניין? שפתאום ראש הממשלה אומר, רגע, אבל למה הם מתעקשים על ההקפאה? הרי בכלל, מראש בכלל לא היה תנאי כזה לעשות הקפאה. מה פתאום הם מתעקשים על ההקפאה? מה הם מתעקשים על ההקפאה? כי אתה הצעת ההקפאה, למה הצעת ההקפאה? אם אתה מראש מתפשר, אל תתפלא שאחר כך מתעלקים עליך. זה כל הסיפור כולו. אתה רוצה, אני עוד פעם לא נוקט פה עמדה, מבחינתי יכול להיות שצריך לקחת את תל אביב ואת ירושלים ביחד, לבנות אותם ואחרי שיסיימו לשפץ אותם למסור את הכל לערבים, אוקיי? זה לא הנושא. הנושא הוא עקרוני. ברגע שאתה מתפשר קצת, אל תתפלא שאחר כך דופקים אותך הרבה. הסיבה שמשאירים את צה"ל שהוא לא מוסרי, זה בגלל שהוא מוסרי כשהוא לא צריך להיות מוסרי. אל תהיה מוסרי. אל תנסה להיות טוב מדי ואל תנסה להיות רע מדי. קחו לדוגמה, וזה נכון לגבי כל תחום. נגיד, בן אדם מתפלא למה אין לו ביטחון עצמי. למה אין לך ביטחון עצמי? כי אתה בוטח בעצמך איפה שאתה לא באמת יכול לבטוח בעצמך. אם אתה מתחיל לשקר בדברים שאתה לא מסוגל לעשות, אתה אומר, אני אאמין בעצמי, אני אאמין בעצמי. מי אתה שתאמין בעצמך? אתה בכלל לא מסוגל לעשות. תבדוק את האמת, אתה יכול לעשות, אתה יכול לעשות, אתה לא יכול לעשות, אתה לא יכול לעשות. אבל ברגע שאתה מתחיל לשקר, מתחיל להגיד, מה, אני לא יכול? אני אגיד שאני יכול, אני אשקר ואני אגיד שאני יכול, זה גורם לאדם אחר כך לערער לו את הביטחון עצמי שלו בעצמו, שגם דברים שהוא יכול, הוא אומר, אולי אני לא באמת יכול. למה? כי הוא קודם שיקר. אם האדם נצמד רק אל האמת, רק אל האמת, אז אין לו שום בעיה, מה יכול לקרות? אם אתה טועה, תצמד אל האמת, תמיד תחפש באמת, תצמד אליו. אבל אם אתה מתחיל ליפות, להוסיף, להוריד מהאמת, אל תתפלא שאחר כך מאשימים אותך שאתה משקר. וזה נכון, הדברים האלה הם דברים ידועים, וזה רק היה לצורך ההמחשה. שהמושג ההשכל מכל הנושא הזה הוא פשוט. אני אתן עוד דוגמה. נגיד, אנשים סובלים מחרדות. למה בן אדם סובל מחרדות? 99% מהמקרים האדם יודע שהחרדה שלו היא שקר, הוא יודע שהוא באמת לא צריך להיות חרד מהדבר הזה. אז למה בכל זאת הוא סובל מחרדה? איך זה יכול להיות? הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל אני יודע שהמחשבה האובססיבית הזאת היא לא אמיתית. למה אני באמת סובל מחרדה? התשובה היא פשוטה, כי בנושאים אחרים אתה מתפשר ואתה משקר קצת. כאשר אתה משקר קצת, אל תתפלא שאחר כך השקר דופק אותך בגדול. זאת אומרת, אם האדם היה אומר לעצמו, מעכשיו אני אמיתי עם עצמי באופן מוחלט בכל הנושאים בעולם. אם האדם כהחלטה עקרונית היה אומר, אני נצמד על אמת עד הסוף, שום פחד ושום חרדה לא היו נאחזים בו. כי אם אתה איש אמת באמת, אז הכל בכלל, הכל אחד. מה אתה חרד? אתה לא מבין שהכל זה בכלל היינו אח? זה לא משנה. אבל ברגע שהאדם מתחיל לשקר קצת, אומר, נכון שזה וזה, אבל עזוב, לא נוח לי, קשה לי, אכלו לי, שתו לי. אם האדם מתחיל לשקר קצת, אל תתפלא שאחר כך יש לך חרדות שדופקות אותך, שבעצם אתה נותן לשקר אחיזה בך. ובשורה התחתונה, האדם צריך להצמד אל האמת באשר היא. אל תנסה להפות אותה, אל תגיד שהמציאות טובה כשהיא לא טובה, ואל תגיד שהמציאות רעה כשהיא טובה. אל תוסיף ואל תגרע. תצמד לדברים כפי מה שהם. תצמד לדברים כפי מה שהם, מצבך יהיה טוב. תתחיל לנסות לשקר, ליפות, להוסיף, להוריד, צפה צרה צרורה. עד שאתה מסבול מספיק, עד שימאס לו לשקר, ואז הוא יתחיל להגיד את האמת, ואז הוא יחיה חיים טובים באמת. ושל לכולם, המשך יום של אמת שיוצרת חיים טובים באמת. תודה.